אם אתם לא מתכנתים ואתם רוצים שמשהו יקרה בכנסת פתוחה, הכי טוב זה לתפוס מתכנת ולגרום לזה שזה יגדל. לפזר, למצוא את הדרך לפזר את ההפקת גירות הזה. להסביר למישהו למה זה נורא והיום שזה ככה, ולמה זה ממש מציק, ולמה צריך לעבוד את זה. עכשיו, אני לא אוהבת את ההגדרה של פינקרס ודואר, משום שהסיבה שהדואר חושב לפני שהוא עושה. הוא לא מחכה לפינקר שיבוא ויגיד לו מה לעשות. זה שני הצדדים של המוח. שיש צד אחד שעסוק בלפתח, ויש צד אחד שעסוק בסביבה, בלבחון את הסביבה. ואיפשהו החלק הזה באמצע שמקשר בין ה... הוא חלק שהיום הוא בעייתי אצלנו. אני מרגיש שהוא בעייתי אצלנו. אני באתי מיקוד, אבל גם חסר לנו מיקוד. אני מרגישה את זה גם אתם מנפים. הנה, הצהוב שם, ויש אותו גם פה איפשהו. כאילו, לעמודה, העמודה הולכת ונהיית מעין זרועות תמנון, ואני לא כאילו, לא כך בטוחה שזה אולי המקום, כאילו, שזה מנסה. כאילו, אולי אנחנו צריכים לבחור איקס פרויקטים ולהגיד איתם רצים ומתרחבים בזמן, ומפקים בזמן, אבל מקומות אחרים מגדירים את זה, ואנחנו בנו על הגדרת פרויקטים, מגדירים שכל דבר אפשרי, אז כאילו... We'll be right back.